שלום, אני עדית, אני בת 50 פלוס ואני מנחה, מרצה, מאמנת אישית. לפני 8 שנים בערך התוודעתי לסכרת נכנסה לעולם שלי. זה היה כשתקופה ארוכה הרגשתי ככה שאחרי אוכל אני נהיית נורא יפה ונראה לי מוזר. הלכתי לרופא, עשיתי בדיקות והיה לי אז, הייתה לי רמת סוכר של 130 והרופא התחיל לצרוח עליי. יש לך סוכרת, זה מסוכן, את צריכה לרזות, את צריכה לקחת תרופות. צעק, גמר לצעוק, אמרתי לו תודה, שלום, יצאתי ופשוט לא חזרתי אליו מאז. ואני מספרת את זה כי אני חושבת שזה מה שקורה להרבה אנשים. יש לך סוכרת, אתה כאילו עשית משהו לא בסדר, עשית משהו רע. עכשיו, תורידי במשקל, זה משהו, אני שמנה מגיל 8, ולאורך כל החיים שלי, כשמשהו היה לא בסדר, דבר ראשון מה שאמרו לי זה תורידי במשקל. עכשיו, כאילו, תודה רבה, אם הייתי יכולה לרדת במשקל, לא הייתי מחכה שתגידו לי, נכון? בקיצור, למה אני מספרת את כל זה? כי הרבה מאוד זמן אני מסתובבת עם ידיעה שיש לי סוכרת, ועם ידיעה שאני לא מטפלת בה כמו שצריך, ושאני לא עושה את מה שצריך, ושאני באמת לא בסדר, אבל אני גם לא מוכנה ללכת לרופא ושיתקו עליי. הערכה הזאת, המדריך השימושי המלא לחיים מאוזנים עם סוכרת, מבחינתי פתחה לי איזה חלון לעולם אחר, עולם שבו קודם כל באחד העמודים הראשונים כתוב את לא חולת סוכרת, את סוכרתית. סוכרת לא חייבת להיות מחלה, זה מצב, צריך לטפל בו, צריך לדאוג לו, אבל זה לא מחלה, וזו גישה נורא שונה מכל ההפחדות ששמעתי עד היום. אני חושבת שרמת הסוכר ירדה לי רק מזה שנרגעתי, מזה שאני לא חולה. מעבר לזה, נורא אהבתי את הגישה שאומרת יש את החיים ויש את הסוכרת וצריך ללכת עם שניהם ביחד, אבל זה לא כאילו הופיעה הסוכרת אז נגמרו החיים. בסדר, אז יש לי סוכרת ואני צריכה לשים לב מה אני אוכלת ואני צריכה למדוד את רמות הסוכר, ויש פה הסברים מאוד מפורטים איך לעשות את זה וטבלאות איך לעשות את זה ומה לאכול ואיך לתכנן את האכילה, ובכלל לתכנן את האכילה, שזה רעיון מאוד מאוד חשוב. אבל ההרגשה היא שזה לא שהחיים שלי נגמרו כי יש לי סוכרת, אלא יש לי חיים ואני צריכה לטפל בסוכרת שלי, אז במובן הזה זה ממש שופך אור. מעבר לזה, יש פה הסברים. אני בן אדם שלא עושה דברים בלי שהוא מבין למה. מאוד קשה לי לקבל הוראות ככה. עצם ההבנה של מה קורה כשאוכל נכנס לגוף, ומה קורה כשהוא מתפרק, ומה הכבד עושה, ומה זה הגלוקוגן, וכל המושגים האלה שהם נשמעים כאלה, תנגודת אינסולין, מה בכלל התפקיד של האינסולין, מה ההבדל בין סוכרת 1 לסוכרת 2, שחלק מהדברים אולי ידעתי מקודם, אבל זה עשה לי הרבה מאוד סדר והרבה מאוד בהירות, והרבה מאוד תחושה שאני מנהלת את החיים שלי ולא שמישהו אחר מנהל לי אותם. במובן הזה, אני חושבת שזה ערכת חובה לכל מי שרוצה לקחת אחריות על החיים שלו ולטפל בהם כמו שצריך, כמו בכל תחום אחר. אני רוצה להגיד תודה רבה לאיריס שהמציאה את הדבר הזה ושעושה עבודה מדהימה עם אנשים. לסדנה עוד לא הגעתי, אבל אני מניחה שאני אגיע בקרוב. ותודה רבה.